טוב, גם היה חוג ילדים היום. אז אלינה אומרת שהיה מוצלח מאוד, אבל היה אש. כי ילדים, יש להם אנרגיה, הלוואי עליי חצי מהאנרגיה הזאת. וואו, אוקיי, אז אנחנו בשמואל א', בפרק 27, ואנחנו ממשיכים היום בפסוק 8, ובואו נתחבר לפעם הקודמת. בסדר? שנזכור. אנחנו באמצע הפרק הקצר, שאני קראתי לו פרק היציאה לגלות. מי זוכר מי יוצא לגלות בפרק הזה? דוד, נכון. עכשיו, דוד ואנשיו ברחו אל אחיש בן מאוך מלך גת. מלך גת, דווקא לעיר מאיפה שבא גוליאת. והפעם מלך גת מקבל אותו, מיד. נותן לו מקלט מדיני ללא היסוס, וככה מתחילים 16 חודשי גלות עבור דוד. ולנו עלתה השאלה, רגע, זה לא חוסר אמונה? למה דוד צריך חסות של פלישתים אם יש לו הבטחות של אלוהים? נכון? אנחנו מיד קופצים ואומרים לו, וכל הרבה מהתיאולוגים ישר אצבע מאשימה, דוד, חוסר אמונה. אוקיי? ואנחנו הבנו שהגלות הייתה חלק הכרחית מתוכנית האלוהים עבור דוד. כי הרי דוד הוא צל של המשיח. דוד הוא לא סתם איש, הוא צל של המשיח. וגם ישוע המשיח יצא לגלות במצרים כשהיה תינוק, בעקבות רדיפה של מלך אכזר שרצה להרוג אותו. בדיוק כמו שדוד כרגע בורח לגלות מהמלך שאול שרוצה להרוג אותו. תמונה של המשיח. וכשאנחנו מדברים על תמונה של המשיח, מאוד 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 חשוב שדוד הוא רק צל של המשיח. הוא רק צל של המשיח, אוקיי? בתור כזה הוא לא מושלם. הוא לא מושלם. בשום שלב אל תצפו ממנו חיים ללא חטא, אוקיי? כי בשיעור, גם בשיעור של היום, חוסר השלמות הזה שוב יבלוט. באמת, אנחנו נראה את זה ותתכוננו לאכזבה. בסדר? דוד, יכול להיות שהוא עומד לאכזב אתכם. עכשיו, דוד לא מרגיש נוח תחת זכוכית המגדלת של אחיש מלך גת, והוא הציע למלך גת, למה לי לשבת בעיר הממלכה עמך? אתה עושה לי כבוד גדול מדי. עדיף שתיתן לי משהו בפריפריה. באחת מערי השדה וישבה שם. מה אתה אומר, אחיש? ותראה איזה יופי. אחיש מיד מסכים גם לזה. מסכים גם לזה. עכשיו, אולי אחיש שואל את עצמו, מה קורה לי? למה אני נותן חסות לדוד, לגדוד שלם, של אנשים שעד אתמול היו האויבים שלי. אני מפרנס אותם מכספי מיסים, ועכשיו אני נותן להם יישוב במתנה, ועוד במקום מרוחק שאני לא יכול להשגיח עליהם. מה, אני נורמלי? מה קורה לי? אני לא מבין. אבל אנחנו מבינים. אנחנו יודעים את ההסבר למה הוא עושה את זה. המלך הגוי הזה חייב להשתלב עם תוכנית אלוהים. עבור דוד. זהו, בגלל זה הוא עושה דברים שהוא אולי שואל את עצמו, למה? למה אני עושה את זה? אני לא מבין. אוקיי? ופסוק 6, תוך יום דוד מקבל יישוב. ביום ההוא דוד מקבל את ציקלג. ציקלג. ועוד נדבר על זה, איפה זה? בסדר? אז יופי, יש מגורים. יש מגורים.
או לפחות מבנים נטושים שאפשר לשפץ. זה כבר משהו. אבל כאן, בציקלג, אין עבודות מזדמנות כמו בעיר הבירה, איפה שיש הרבה ביזנס. כאן אין לשכת סעד שמשלם לכל פליט מובטל דמי קיום חודשיים. זה בפריפריה, אין שם דברים כאלה. אוקיי? ואבנים אי אפשר לאכול. אבנים אי אפשר לאכול. כי הרי רוב החוקרים, איפה הם חושבים שציקלג הייתה? ליד רהט. מי יודע איפה זה רהט? ליד באר שבע. בנגב. או, במדבר, קרוב לבאר שבע, עיר הבדואית, רהט. וממש צמוד לזה יש תל שאומרים, זה היה ציקלג. עכשיו, אתם תנסו ברהט, בלי ברז ובלי טפטוף, לגדל גן ירק. בבקשה, זה לא הולך. אין שם גשם, אין שם מעיין, אין שם כלום. אולי בציקלג היו בורות מים. אבל זה לא מספיק כדי לגדל דברים. עכשיו, מדי פעם שם במדבר אפשר לקצור קצת חיטה. יש שנים שיורד גשם ואז יש חיטה. אבל יש שנים שאין. זה לא יציב העניין הזה. גם היום מגדלי החיטה בנגב, הם אף פעם לא יודעים. זורעים סתם או שיצא להם מזה משהו. ודוד וחייליו והמשפחות שאיתם, הם צריכים אוכל עכשיו. הם לא יכולים לחכות אם אולי השנה ירד גשם ואולי יגדל חיטה. לא, אין להם זמן. הם צריכים עכשיו פרנסה. להביא פרנסה מיד. והנה, עכשיו אנחנו צונחים לתוך החומר החדש, פסוק 8. ויעל דוד ואנשיו, ויפשטו על הגשורי והגרזי או הגזרי והעמלקי, כי הן הישבות בארץ, והן הישבות הארץ אשר מעולם בואכה שורה ועד ארץ מצרים. פשיטות על השכנים הדרומיים של הפלישתים. איזה מין פרנסה זאת? איך זה מסתדר? איך ניתן ליישב את זה עם צדקתו המוצהרת של דוד בחיר אלוהים? אם אתם זוכרים, השבוע שעבר דיברנו לעומק על צדקתו של דוד, אוקיי? ועכשיו, וואלה, מה הוא עושה? פשיטות על השכנים של הפלישתים. עכשיו, אולי נבין טוב יותר אם נבדוק רגע מי הם העמים האלה שמוזכרים פה. נתחיל עם הגשורי, או ביהושע כתוב כל הגשורי. זאת אומרת, זה כנראה היה כמה שבטים ביחד שהם כל הגשורי. אוקיי? הוא כבר מופיע ביהושע פרק 13. והוא מופיע בתור חלק מהנחלה שאלוהים ציווה על עם ישראל לרשתה. אוקיי? הגשורי על כל שבטיו היה פרוס מן השיחור, שזה יכול להיות או הנילוס או נחל אל עריש, ודי אל עריש באמצע סיני. לא יודעים בדיוק, כי לפעמים השיחור זה אחד מהזרועות האלה של הנילוס. אבל בדרך כלל אומרים באמצע סיני, ודי אל עריש, שמה. אוקיי? אז הגשורי הזה היה יושב בין עזה לוודי אל עריש, דרומה מהפלישתים. אבל הם לא ישבו במקום אחד, הם היו נוודים. הם היו שבטים שהלכו ממקום למקום. בדואים, דאז. עכשיו, על פי יהושע, שימו לב, חבל הארץ שגובל במצרים, אני קורא, לכנעני תחשב. מה שעל גבול מצרים, לכנעני תחשב. אוקיי? במילים אחרות, אם המלחמה נגד הקשורי, שהוא לכנעני ייחשב,
דוד למעשה מקשים את קללת נוח. איפה הייתה קללת נוח? בראשית 9, פסוק 25, שם נוח אמר, ארור כנען, מקולל כנען, אוקיי? ויש עוד חיזוק מספר דברים. שם בספר דברים נאמר לגבי כל מי שנופל תחת ההגדרה כנעני, אני קורא מדברים 7:1-2, ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והקיתם, החרם תחרים אותם. זאת הייתה המצווה לעם ישראל, החרם תחרים את כל מי ששייך לכנענים. זאת אומרת, לא סתם להקות, אלא להחרים. וזה בדיוק מה שדוד כרגע עושה. הוא כרגע עושה, מבצע חרב תנכי, שזה מכינה, מחיקה טוטלית של אותם אנשים. אוקיי? עכשיו, הערה טכנית, לעצור שנייה, לעשות הערה טכנית. זהירות עם השם קשורי. כנראה יש כמה קשורים בתנך. יש גם קשורים בצפון, ועם הקשורים בצפון, עם המלכות גשור בצפון, דוד יש לו קשרים טובים כל החיים. הוא אפילו התחתן עם מאחה בת תלמי מלך קשור. היא הייתה אמא של מי? נכון, אמא של אפשי, שעשה כל כך הרבה בעיות. אוקיי? אז הוא היה הנכד של מלך קשור. עכשיו העם הבא ברשימה הוא הגזרי או הגרזי. נלך קודם על הגזרי, לא יודעים אם זה גרזי או גזרי, כי יש קרי וכתיב. לפי הקרי, הגזרי אלה יכולים להיות תושבי העיר גזר. תושבי גזר הם גזריים, אוקיי? זה חמוד. או נוודים שגרו בצמוד לגזר, ככה חושב קסוטו. אבל איך אומרים, תארו לכם רגע את המפה, איפה גזר? גזר זה ליד עקרון, זה ממש במרכז ארץ הפלישתים. עכשיו איך דוד במקום כזה היה יכול לעשות פשיטות על הגזריים מבלי שהפלישתים ידעו, מבלי שאחיש ישר שומע את הרעש, מה קורה שם? נכון, זה לא נראה הגיוני. אז הגזרי או הגרזי הזה, הוא כנראה גם גר בדרום. גר בדרום יותר רחוק בין עזה למצרים, באותו אזור. כי שם דוד יכול לעשות פשיטות והפלישתים לא יודעים. בסדר? אז זה הגזרי או הגרזי. וכל השבטים האלה, חשוב, כל השבטים האלה יש להם את האופי של העם השלישי, שאנחנו תכף נדבר עליו, וממה התפרנסו רוב הזמן השבטים הנוודים? משוד יבולים. אנחנו רואים את זה לאורך כל התנך, שבאו מהדרום כל מיני עמים של נוודים, הם באו בזמן הקציר והם גנבו את היבולים. מתי אנחנו רואים את זה ממש בעליל? בשופטים 6, אצל גדעון. מסכן גדעון, הוא ניסה להחביא את החיטה שלו בגת, במקומות איפה שהשודדים האלה לא מוצאים את זה. אוקיי? אז כנראה הגזרים איך קראו לאחרים? הראשון, הגשורים, הם היו כאלה. ועכשיו אנחנו באים לאופי של העם השלישי. העם השלישי שמוזכר כאן הוא העמלקי. ואת העמלקי אנחנו מכירים יותר טוב. נכון? מכירים יותר טוב. כמו אביו הקדמון של העמלקי, עשיו, הוא, עמלק, תמיד חותר להשמדת עם ישראל. איפה שתפגוש את עמלק, הוא רוצה להשמיד יהודים. אוקיי?
החל מתקופת יציאת מצרים ועד המן האגגי. נכון? המן האגגי הוא העמלקי הגדול האחרון שאנחנו שומעים עליו, והוא היה צאצא של אגג מלך עמלק. אוקיי? עכשיו, אלוהים ציווה מספר פעמים למחוק, אני מצטט, את זכר עמלק מתחת השמיים. הציטוט הזאת מפרק כ"ה בספר שלנו, שמואל א', פרק 19, והוא ניתן, הציווי הזה ניתן לשאול. כשאלוהים שלח אותו למחוק את עמלק, ואנחנו יודעים ששאול לא ציית. לא עשה את זה כמו שהיה צריך, כמו שאלוהים אמר לו. והחוסר ציות הזה נחשב לכל כך חמור, שבגלל זה אלוהים אמר לו, עכשיו אתה תאבד את המלכות בגלל זה. בגלל שלא צייתת ולא מחקת את עמלק, יען מאסת את דבר אדוני, ומאסך ממלך. ככה אמר לו שמואל, בשמואל א', פרק 15, פסוק 23, אחרי שלא מחק את עמלק, כמו שאלוהים אמר לו. עכשיו, כרגע מתברר לנו פרט שלא הבנו, שלא ראינו בפרק 15, שהיה מדובר על שאול שיוצא נגד עמלק. כששאול חזר מהמלחמה ההיא, אתם בוודאי זוכרים, כשהוא טען בפני שמואל, בפרק 15 פסוק 20, אני שמעתי בקול אדוני. אוקיי? ואלך בדרך אשר שלחני אדוני. ואביא את אגג מלך עמלק, ואת עמלק החרמתי. זה מה ששאול אמר. ואז אנחנו באמת האמנו לו, שבסך הכל הוא לקח את מלך עמלק, ותוך כדי זה הוא ברחו לו עוד כמה אגגים, שמהם אחר כך יצא, איך קראו לו, המן. ככה אנחנו הבנו את זה. אפשר לספור אותם על שתי ידיים. אבל מה עכשיו מתברר? ששאול שיקר בגדול שם, ממש שקר גס, כשהוא אמר, את עמלק החרמתי. לא יכול להיות. כי עכשיו דוד מוצא מאות וכנראה אלפי עמלקים שמהם הוא מביא שלל ואותם הוא מחרים, הוא הורג. כי הוא יוצא לעוד פשיטה ועוד פשיטה ועוד פשיטה, זה לא פעם אחד יצא והורג שם 10 עמלקים, לא. אז כנראה שאול השאיר לפני כמה שנים הרבה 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 עמלקים. רק עכשיו זה מתברר. אוקיי. אז אנחנו עדיין בנושא של פשיטות אלימות. מצד אחד, כותרת חדשה אני שם פה, מה שדוד עושה הוא לא פוליטיקלי קורקט. אתם כולכם מבינים את המילה הזאת? לא פוליטיקלי קורקט. זה לא הולך בעברית, זה רק באנגלית משום מה. אוקיי? גם מנו, תמיד עושה את זה באנגלית. אוקיי? מה שדוד עושה הוא לא פוליטיקלי קורקט. מצד שני, זאת החלה מדויקת של קללת אדוני על כנען ועל עמלק. אוקיי? עכשיו, אנחנו מבינים שאלוהים לא מתיימר להיות פוליטיקלי קורקט. לא הוא עצמו וגם לא התנ"ך, גם לא דברו. אוקיי? עכשיו, אם היה לכם ולי קשה עם הפשיטות בתור פרנסה, עכשיו שימו לב לאופן הביצוע. אוהו, עוד לא שמענו שום דבר. עכשיו אופן הביצוע, פסוק 9. והיכה דוד את הארץ, ולא יחיה איש ואישה. ולקח צאן ובקר וחמורים וגמלים ובגדים, וישב ויבוא אל אחיש. לא יחיה איש ואישה, וכמובן גם לא, גם הורג מעולל עד יונק. מה זה מעולל עד יונק?
זה מה שאלוהים ציווה לשאול, זה כולל תינוקות, זה כולל ילדים, זה כולל נשים, זה כולל בעצם את כל בני האנוש שנמצאים שם. בכל מחנה אוהלים שדוד תקף, היה לך מזל אם היית כבש או חמור או גמל. כי אם היית בן אדם, היית מת. אוקיי? ככה זה היה. ככה דוד נהג. זה היה הנוהל. והוא הביא את הכבשים ואת הגמלים ואת הפרות ואת החמורים בתור שלל חי, ומתוך השלל החי הזה הוא ואנשיו התפרנסו. ונשאר להם כל כך הרבה עודף, שהוא היה אפילו לשלם, יכול לשלם דמי שכירות לאחיש, על העיר שקיבל, על היישוב שקיבל. איזה יופי. עכשיו, אחיש מקבל דמי שכירות על ציקלג, מקום שהוא לא היה צריך, שהוא לא היה רוצה. תראה איזה יופי, סידור מעולה. אז מה ההרגשה שלכם לגבי הפשיטות ואופן הביצוע? איך זה מרגיש לכם? לא יחיה איש ואישה, לי זה מרגיש לא טוב. אוקיי? לי זה מרגיש שלילי. עכשיו תקשיבו לאופן הדיווח. היה לנו אופן הפעולה, היה לנו אופן הביצוע, ועכשיו אופן הדיווח, פסוק 10. ויאמר אחיש, אל פשטתם היום. על איפה, על איזה מקום פשטתם היום? ויאמר דוד, על נגב יהודה, ועל נגב הירחמיאלי, ועל נגב הקני. אוקיי? אז כשנדרש להסביר מאיפה פתאום יש לו את כל העושר הזה, דוד אומר, מפשיטות על ממלכת שאול. מפשיטות על היהודים, מפשיטות על יהודה ועל בני בריתם הירחמיאלים והקנים, שהם היו בעלי ברית של יהודה, או היו אפילו חלק הירחמיאלים, לא בדיוק יודעים מה זה. זה יכול להיות גם משבט שמעון, אוקיי? אז וואו. תמיד אנחנו למדנו שגיבור העל בסיפור כזה הוא חייב להיות כולו טוב. זה מה שתמיד לימדו אותנו בסרטים ובספרי הילדים. גיבור העל הוא תמיד כולו טוב. אבל דוד ממש מאכזב אותנו פה. לפשיטות, לאופן הביצוע המזעזע ולשקר הוא מוסיף עכשיו את הנימוק. איך הוא מנמק את מה שהוא עושה? פסוק 11. ואיש ואישה לא יחיה דוד להביא גת לאמור פן יגידו עלינו לאמור כה עשה דוד וכה משפטו כל הימים אשר ישב בשדה פלישתים. אוקיי. ואיש ואישה לא יחיה דוד, זאת חזרה על הנועל האכזרי לשם הדגשה. תמיד שחוזרים על משהו, התנך רוצה להדגיש. וזה בתוספת הנימוק. פן יגידו עלינו, שחס וחלילה לא יגלו את השקר. שחס וחלילה לא יישאר איזה מישהו בחיים שיבוא ויספר לאחיש מה אנחנו עושים. ואפלה ופלה, העדות השקרית הזאת עובדת. העדות השקרית עובדת. אחיש מברך את עצמו על ההשקעה הנבונה בפליטים היהודים. האכלתי אותם בחודש הראשון. אחר כך נתתי להם עיירת פיתוח שעמדה נטושה שנים. ועכשיו הם מחזירים לי אחרי כל פשיטה פי שניים מההשקעה ההתחלתית. וואלה, זה ביזנס טוב.
אוקיי. עכשיו, בנוסף, הדוד הזה נלחם את מלחמותיי, אחיש אומר לעצמו. איזה יופי, איזה סידור גאוני. כל מבצע שהוא יוזם, זה קודם כל על אחריותו וביוזמתו ועל חשבונו. אני לא צריך לעשות עם זה כלום. ואחר כך הוא בעצם מאפשר לי קיצוץ איך אומרים, בתקציב הביטחון שלי, כי הוא נלחם במקומי את מלחמות הפלישתים. פסוק 12. ויאמן אחיש בדוד, ויאמן אחיש בדוד, אוקיי? דגש על הבית. והוא אומר, הבאש הבאיש בעמו בישראל, והיה לי לעבד עולם. ויאמן אחיש בדוד. דוד משקר, ואחיש מאמין. דוד משלם מעשר או אפילו חומש. מה זה חומש? 20%. ככה שילמו תחת יוסף במצרים. אוקיי? אז יכול להיות שהפלישתים קיבלו חומש. אנחנו לא יודעים, אבל זה רווח טוב לאחיש. כי אחיש זוכה להכנסה מבלי לעבוד. דוד עובד בשבילו. דוד נלחם את מלחמות אדוני נגד כנען ועמלק, ואחיש משוכנע שהוא נלחם את מלחמות צבא גת. דוד משחרר את תושבי דרום יהודה ואת שבט שמעון, או את בני שמעון, שחיים יחד עם יהודה, אם אתם זוכרים, מהלחץ המתמיד של שבטי הנוודים. ואחיש משוכנע שהוא בוגד בעמו ובמלך שאול. אוקיי. אז אחיש אומר לעצמו, עכשיו הוא יהיה לי לעבד עולם. הוא יהיה לי לעבד עולם. אחיש בטוח שעם כל מבצע, דוד משעבד אותו עוד יותר אליו ולאינטרס הפלישתי. אבל לאורך כל 16 החודשים האלה, האינטרס הפלישתי הוא בעצם היחיד שדוד לא משרת. טוב, עכשיו אין שום ספק שהתכסיס הזה, הרמאות הזאת עובדת. אבל אין גם ספק, אין גם ספק שהפעילות האכזרית הזאת משאירה חותם על המבצעים. אוקיי? חשוב לזכור את זה. ועל כך שווה לדבר עוד קצת תחת הכותרת, אל תנסו להיות יותר קדושים מאלוהים. כותרת חדשה, אל תנסו להיות יותר קדושים מאלוהים. אם אתם תקראו שוב את הפרק הקצר הזה, את פרק היציאה לגלות, אתם תגלו שהוא סוג של פרק ללא אלוהים. שמו של אלוהים לא מוזכר, הוא אינו מדבר לאורך כל הפרק, אין רמז שדוד פונה אליו בשלב כלשהו בפרק הזה. אנחנו העלינו סברה שהוא קיבל אישור משמיים לקראת המעבר לגת, אבל זאת רק סברה, זה לא כתוב. אמרנו, סביר להניח שהוא שאל את אלוהים. ברור שאדוני ממשיך לקדם את תוכניתו וממשיך לשמור על המלך המיועד, על דוד, אבל כרגע מעורבותו של אלוהים היא מאחורי הקלעים. אנחנו לא רואים שאלוהים מדבר או פועל וזה כתוב. רק רואים איך הוא מקדם את התוכנית שלו. וגם אם אתם תקשיבו למחבר, איך שהוא כותב, אז אתם לא שומעים דעה לגבי רמת המוסריות של מה שדוד כרגע עושה. כותב ספר שמואל נשמע כמו משקיף שמוסר דיווח אובייקטיבי
מבלי לנקוט עמדה. אוקיי? ככה אומרים את זה היום. דיווח אובייקטיבי מבלי לנקוט עמדה. הן כשעולה עולה האפשרויות שהיציאה לגלות היא צעד של חוסר אמונה, זה אנחנו אמרנו, המחבר לא אמר את זה. אוקיי? הן כשמדובר בהשמדה ללא רחמים של איש ואישה משבטי הדרום, שמה הבדואים בדרום, והן כשדוד משקר לאחיש. המחבר פשוט כותב את זה מבלי, אנחנו לא רואים מה הוא חושב על זה. הטקסט לא שופט את דוד וגם לא מצדיק אותו. דווקא אנחנו ניסינו קצת להלבין אותו. כי אמרנו, כי הוא הכלי התורן שכרגע מבצע את משפט אלוהים על עמי כנען ועל העמלקים, נכון? אז אמרנו, טוב, זה מדבר בעד דוד. הוא כרגע כלי בידי אלוהים למשפט. וגם אמרנו, כי תקופת הגלות היא חייבת להיות. זאת אומרת, זה לא חוסר אמונה, הוא חייב לעשות, הוא חייב לעבור לגלות. Yes, sir. But we are still in the middle and we are still going to talk a lot about these things, okay? אז אוקיי, אז המעבר לגלות זה היה חלק הכרחי מהפאזל של צל המשיח. עכשיו, איפה זה משאיר אותנו? איפה זה משאיר אותנו? את הקוראים המאמינים המשיחיים אותנו כרגע. אנחנו נשארים עם דילמה, באמת. אנחנו נשארים עם שפיכות דמים אכזרית, נכון? אנחנו נשארים עם טיהור אתני שכולל נשים וילדים. אבל אלה איכשהו משתלבים עם תוכנית האלוהים. וככה השתלבו כבר כל מלחמות הכיבוש החל מספר במדבר 21 וכל ספר יהושע. כמה כנענים נהרגו שם, כמה נשים וילדים נהרגו שם, נכון? אבל זה היה התוכנית של אלוהים. ויש עוד הרבה מלחמות לפני דוד. כל ספר שמואל ב' זה מלחמות, מלחמות, מלחמות של עוד כיבושים ועוד כיבושים, ואוי ואבוי איזה אכזריות מחכה לנו שמה שנגיע לספר שמואל ב'. וואו, אתם עוד תתפלאו. אבל בו בזמן שדוד עושה את הדברים האלה, לאורך כל הדרך, דבר אלוהים מציג לנו את דוד כדוגמה לחיקוי. כל הזמן. אני נותן כמה דוגמאות שדבר אלוהים מציג את דוד כדוגמה לחיקוי עבורנו. ראשון, מלאכים א', פרק 11, פסוק 34, שם כתוב, אלוהים אומר, דוד עבדי אשר בחרתי אותו, אשר שמר מצוותי וחוקתי. תראו, איזה, תסתכלו על דוד עבדי, תהיו כמוהו. עוד, אלוהים מדבר אל ירובעם בן נבט, המלך עובדי האלילים במלכות הצפוני, ושם אלוהים אומר, הלוואי שתתנהג כמו עבדי דוד. זה ממלאכים א', 14:8. הלוואי שתתנהג כמו עבדי דוד, אשר שמר מצוותיי, ואשר הלך אחריי בכל לבבו לעשות רק את הישר בעיניי. אתה רואה את דוד? הוא עושה רק את הישר בעיניי. ואז בא שמואל ב', פרק 22. אתם יודעים שיש מזמור
בספר שמואל ב'. זה פרק 22, זה מזמור שלם, אדיר. מזמור אדיר שמסכם את כל ההצלחות והניצחונות בחיי דוד, והמזמור הזה כמובן גם מכסה, גם כולל את התקופה בציקלג. במזמור הזה דוד מתאר בדיוק את השמדת האויבים האכזרית הזאת שכרגע צורמת לנו. אוקיי? זה בשמואל ב', פרק 22, פסוק 23. שם דוד אומר, אש חכם כאפר ארץ, כתית חוצות אדקם ארקעם. מה זה כל המילים האלה? זה תמונה של אדם עם נעל ככה, עם עקב טוב, שמואח ג'וקים. ככה זה נראה. ככה זה נראה. נעל, מואח ג'וק ועוד ג'וק ועוד ג'וק. אבל מי הם הג'וקים? בני אדם. בני אדם, אוקיי? זאת התמונה. זאת התמונה שדוד מצייר על מה שהוא עשה. אבל באותו מזמור, בהמשך, דוד אומר למה הוא הצליח בכל הניצחונות האלה. הוא נותן את סיבת ההצלחה. הוא אומר, כי שמרתי דרכי אדוני ולא רשעתי מאלוהי. וואו. עכשיו, אני שואל את עצמי, האם אני אולי יותר מדי עדין נפש? או שקטעים כאלה אולי גם מכניסים אתכם לדילמה. בתוך, כשאתם מסתכלים על דבר אלוהים. ודילמה תמיד זועקת לתשובה. דילמה זה שאלה שאין לה תשובה. אז עכשיו אני מצאתי שלושה תשובות שאולי עוזרים לנו בדילמה שלנו, אבל אני כבר אומר לכם, הן תשובות חלקיות. את אלוהים קשה להבין. אלוהים הוא גדול ואנחנו קטנים. אז אני נותן תשובה ראשונה לדילמה שלנו. הרשע הגמור והטוב הגמור קיימים רק בסרטים ובסיפורי ילדים. אוקיי? הרשע הגמור והטוב הגמור. תמיד בסיפורי ילדים. במציאות, שאול הוא חוטא, וגם דוד הוא חוטא. אוקיי? אבל יש הבדל מכריע בין השניים, בין שאול לדוד. יש הבדל מכריע אחד. דוד חוזר בתשובה בעת הצורך, ושאול לא. דוד הוא חוטא נסלח ומוצדק, שאול הוא חוטא שמתעקש להמשיך בדרך החטא, לא חוזר בתשובה. אוקיי? אז זה הסבר חלקי, למה דוד כל הזמן נקרא צדיק, ואלוהים שם אותו בתור דוגמה לחיקוי עבורנו, יס סר. סנוח, אני רוצה לחזק את מה שאתה אומר, אמרת שדוד הוא סמל המשיח. אין לי ספק שדוד לא נהנה לראות ילד קרות ראש. זה לא העניין שם. בטוח. אבל זה הסמל המשיח, כי כשהמשיח יבוא בשבע השנים, או כשהוא יחזור, עמים יושמדו. יותר מחצי מכלל יושבי תבל יושמדו. נכון. מה, רק מבוגרים בני 60 פלוס? Yeah. זאת אומרת, העניין של להשמיד חוטאים מקטן ועד גדול, שהתוצר של הורים לא מחונכים ולא מחנכים ישמיד גם את ילדיהם, אנחנו רואים את זה פה. וזה יהיה גם בעתיד. Yeah. אז מה, אז המשיח הוא אכזרי? לא. זה רק גורם לנו להבין שבצדקה של אלוהים היא כל כך מוחלטת, במקום לחפש אשמים כדאי לחזור בתשובה. נכון. יש לי עוד הערה לגבי הגילאים עוד מעט. אז יש עוד תשובה שנייה, חלקית, ניסיון לתת תשובה לדילמה שלנו. אנחנו לעולם לא נבין לגמרי איפה עובר הקו המפריד בין ריבונות אלוהים במשפט על החוטאים, נכון? אלוהים שופט את החוטאים,
לבין חופש הבחירה של האדם שכרגע משתמש או משמש כלי בידי אלוהים לביצוע המשפט. למה אני מתכוון? יש דוגמה בספר ישעיהו, יש כמה דוגמאות, אבל יש דוגמה טובה בספר ישעיהו, ששם מלך אשור, אלוהים מתאר אותו בתור מקל ביד אלוהים. אוקיי? אלוהים אומר, אני לוקח את מלך אשור, ועם המקל הזה אני מכה את עם ישראל, נותן עונש לעם ישראל. אבל פתאום מלך אשור אומר, לא, לא, זה לא מספיק. אני רוצה יותר חזק. אני רוצה להקות יותר חזק. אני רוצה להשמיד יותר. אז זה מראה כביכול את ה... מצד אחד יש את הריבונות של אלוהים, ובכל זאת יש אחריות לחוטא. כל הזמן, זה כל כך... וואי, כמה אני כבר נלחמתי עם הדבר הזה. זה מצד שני, שום דבר לא יכול לקרות שאלוהים לא מחליט עליו. מצד שני, אנחנו אחראים על מה שאנחנו עושים. כנראה זה אחד הדברים שאני צריך לשאול בשמיים, באמת איך זה עובד, שנגיע לשם. אז טוב, זה ניסיון שני לתת תשובה, ותשובה שלישית. תוכנית אלוהים הריבונית עבור כל אדם כוללת את יום מותו. תוכנית אלוהים הריבונית עבור כל אדם כוללת את יום מותו. זאת אומרת שילד מת בגיל שנתיים, אלוהים קבע את זה שהוא יחיה רק שנתיים. כשבן אדם מגיע לגיל 102, אז אלוהים קבע שבן אדם הזה יגיע לגיל 102. אלוהים קובע את יום מותם של בני אדם. אז כנראה, או לא כנראה, בטוח, כל קשורי וכל גזרי וכל עמלקי שמת כאן בפשיטות האלה, זה היום שאלוהים קבע עבורם להגיע לנצח. אוקיי? לאחד מהמחלקות שבנצח, או הטוב או הלא טוב. אוקיי, אז הבנו, אני מקווה, שתוכנית אלוהים היא לא פוליטיקלי קורקט. לכן, זהרו כשאתם מנסים להיות יותר קדושים מאלוהים. זוכרים את הכותרת הזאת, נכון? אל תנסו להיות יותר קדושים מאלוהים. לפעמים אתם תאלצו להגיד בדמעות, את המילים שהיו כתובים על איזה שלט אצלי בבית שהייתי קטן. באחד החדרים היה חריטת עץ כזאת. ושם היה כתוב, אבא, אינני מבין אותך, אבל אני מאמין בך. לפעמים אנחנו לא מבינים את אלוהים, אבל אנחנו ממשיכים להאמין שהוא אלוהים פשוט. שכולו טוב. Okay. אבא, אינני מבין אותך, אבל אני מאמין בך. בטוח השלט הזה בזבל מזמן, אבל אז זה היה כתוב באחד החדרים. אני זוכר את זה בתור קטן כזה שרק התחיל לקרוא. טוב, אז הערה האחרונה בנושא הקשה הזה. גם בחיים של חוטא נסלח ומוצדק, יש צלקות שלא נמחקות. יש צלקות שלא נמחקות. אמרתי בפתיחת הנושא, כי הפעולות האכזריות האלה נגד שבטי הדרום, ומנו אמר, דוד בטוח לא אהב להרוג צוציקים. לא נהנה מזה. אז ללא ספק, הדברים האלה השאירו צלקת, או השאירו בנפש של המבצעים צלקת, משהו. גם היום לא חסירות עדויות ביוטיוב, אם אתם רוצים לראות, של אנשים ששירתו למשל כצלפים באזורים מוכי
מלחמה. ישנם חיילים שחוזרים כביכול, אתה רואה אותם, יש להם את כל האצבעות ואת כל את הרגליים, ולא, הם נראים בריאים ושלימים, אבל הם פגועים ופצועים בנפש לכל החיים. הזיכרונות הופכים אותם לנכים לכל החיים. הם לא מסוגלים לעשות שום דבר מועיל. הבן אדם הזה נדפק, קיבל צלקת שלא תימחק לכל החיים. ותחשבו שגם המלחמות שנמשכו כמעט עד סוף חיי דוד, השאירו צלקות. ואולי היחיד שבאמת הבין את זה לעומק היה אלוהים. כי רק אלוהים מבין את הנפש שלנו. וואלה, הנפש שלנו זה דבר משוכלל ומסורבל וקשה להבין. הפסיכיאטרים רק חושבים שהם מבינים. רק אלוהים מבין את זה לעומק, ובגלל שאלוהים מבין את זה לעומק, מה הוא אמר לדוד? מה הוא אמר לדוד בדברי הימים 28:3? דברי הימים ב', סליחה, לא, דברי הימים א', 28:3, אתה לא תבנה לי בית, אתה לא תבנה בית לשמי, כי איש מלחמות אתה, ודמים שפכת. אלוהים מבין את זה. אז לכן הוא אמר, לא, אתה עם הניסיון שלך ועם מה שנשאר בך, אתה לא תבנה לי בית מקדש. תשאיר את זה לבא אחריך. וואו, זה היה נושא כבד. אני מקווה שאתם בסדר. אוקיי. עכשיו אנחנו עוברים לפרק חדש, עוד קצת. ממש קצת של הפרק החדש, שמואל א' 28, פרק ההזדמנות האחרונה. פרק ההזדמנות האחרונה, והיא כמובן ההזדמנות האחרונה לשאול. לנושא של שאול נגיע עוד מעט, כי פתיח הפרק, פסוקים 1 ו-2, הם עדיין מתרכזים בדוד. אנחנו עדיין עם דוד. מי זוכר את הכותרת שאמרנו, העדות השקרית עובדת? נתתי כותרת באיזשהו שלב, העדות השקרית עובדת, והיא עבדה כל כך טוב, שאחיש מלך גת הפך למאמין בדוד. אחיש הפך למאמין בדוד. עכשיו זה קצת עצוב, זה קצת עצוב. הרי העדות שלנו כמאמינים, אמורה לכוון אנשים לאלוהים ולמשיח, לא לקשור אותם אלינו. נכון? זה אמורה להיות העדות שלנו. לכוון את אנשים לישוע, לא לקשור אותם אלינו. עכשיו, כתוצאה, אחיש יוצר לעצמו גיס חמישי. כולם יודעים מה זה גיס חמישי? זה כשיש לך בצבא שלך אנשים שבעצם שייכים לאויב. fifth column זה התור החמישי, fifth column. It's another nation inside you that in a time of war becomes against you. אוקיי. אז אחיש יוצר לעצמו גיס חמישי, פסוק אחד בפרק 28. ויהי בימים ההם, ויקבצו פלישתים את מחניהם לצבא, להילחם בישראל. ויאמר אחיש לדוד, ידוע תדע כי איתי תצא במחנה, אתה ואנשיך. אוי לא, עכשיו דוד בבעיה. עכשיו דוד בדילמה, אנחנו הולכים מדילמה לדילמה. אם הוא יוצא למלחמה הזאת בצד הפלישתים, ואכן אם הוא נשאר נאמן לבן אדם הטוב הזה שנתן לו מקלט מדיני, מה יצא המבטחה, מההבטחה שיום אחד הוא יישב על כס המלכות של ישראל? זה לא הולך ביחד. כי נניח שהפלישתים ינצחו, אוקיי? אז איזה דרך אז יש לו לעלייתו, לעלייה לכיסא, לכס המלכות? רק בתור מלך בובה של הפלישתים. מלך בובה של האויבים. של אויבי ישראל. ו-
ודוד מכיר את העם שלו מספיק טוב כדי לדעת, וואי וואי וואי, זה לא הולך. מלך בובה, הם יעשו התקוממות אחרי התקוממות אחרי התקוממות עד שירצחו אותו. זה לא ילך. זה לא ילך. כמובן, אפשר להמשיך לרמות את אחיש ולהסתרף לפלישתים כגייס חמישי. זאת אופציה. אבל דוד מסתכל על הגיוס הזה שכרגע מתנהל, והוא בחיים לא ראה דבר כזה. הוא נלחם הרבה נגד הפלישתים, אבל הוא לא ראה גיוס כולל כזה של כולם, כולם, כולם. כל חמשת המלאכים, כל חמשת שרני פלישתים, הפסיקו לריב ביניהם, והחליטו עכשיו, יאללה, כולם ביחד נגד ישראל. זה אף פעם לא קרה קודם. הם פשוט החליטו על הפתרון הסופי לבעיה היהודית. אתם רואים? הדבר הזה כבר קיים 3,000 שנה. זה לא המצאה של היטלר. זה עתיק. פתרון כללי, סופי, מחיקת היהודים. ואז מסכן דוד, מה כבר יהיה המשקל שלו ושל 600 אנשים בתוך צבא כזאת של 10,000 או אפילו 100,000? מה הוא יכול לעשות בתוך ים כזה של אויבים? זה ממש טיפה בים. ואיך בכלל פועל גייס חמישי? לאף אחד אין ניסיון קודם איך עושים את זה. האם אנחנו צריכים להגיע עם הפלישתים לחזית, ואז כשאנחנו מגיעים מיד אנחנו שולפים חרבות ומתחילים להרוג את החברים שלנו הפלישתים כאילו, או אולי בהתחלה אנחנו נהרוג כמה ישראלים? אוי, לא, לא, זה, לא, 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 חס וחלילה, לא, לא. אז לא יודעים. אני בטוח שדוד זעק לאלוהים. שדוד זעק לאלוהים, אבא שבשמיים, הציל אותי מהמלכודת הזאת. אבא, אני לא רוצה למות מידי הפלישתים, ואני בטח לא רוצה להכות בישראלים, ואני רוצה שההבטחה שלך תתקיים, ואני אהיה מלך ישראל. אלוהים, תציל אותי. אני לא יודע מה לעשות. אבל עכשיו, הוא חייב לשמור על עוד חזות. הוא חייב לשמור על עוד חזות בינתיים. פסוק 2א. ויאמר דוד אל אחיש, תקשיבו עכשיו לתשובה שלו, לכן אתה תדע את אשר יעשה עבדך. מה זה? הוא אמר משהו? לכן אתה תדע את אשר יעשה עבדך. הוא לא אמר כלום. הוא לא אמר כלום. זה דומה לפוליטיקאים של היום, כשהמראיין בחדשות שואל אותם שאלה נוקבת, ואז הם עונים באיזה בלה בלה כזה ארוך ומסורבל ומרשים, מבלי להגיד כלום. ככה פוליטיקאים. נכון? ודוד בדיוק עושה את זה ככה. הוא אומר לו, אתה כבר תראה מה אני אעשה. מה אמרת? שום דבר. עכשיו, לזה אנחנו נחזור בפעם הבאה. כי אנחנו 2 דקות לפני 8. אוקיי? אז אנחנו נחזור לנקודה המעניינת הזאת והמותחת הזאת בשבוע הבא. בינתיים אנחנו רוצים לדעת אם למדנו משהו היום, האם למדנו משהו היום? אכן למדנו. נקודה ראשונה. אל תנסו להיות יותר קדושים מאלוהים. אלוהים יכול להתיר מלחמות, והוא עדיין צדיק מושלם. אלוהים יכול להשתמש במאמין נושע כדי להוציא לפועל את משפטו על החוטאים, והמבצע של המשפט הוא עדיין נחשב בעיני אלוהים כמוצדק מושלם. מדהים. אלוהים לא מתיימר להיות פוליטיקלי קורקט, אף פעם. לא הוא בעצמו וגם לא הכתוב. אל תתביישו לרגע כשאנשים הלא מאמינים תוקפים אתכם ואומרים, איזה, מה אתה רוצה שאני אאמין באלוהים אכזרי כזה? אתה מאמין
אתה רוצה שאני מאמין בספר כזה שהוא כולו מלא בשפיכות דמים? ככה הם מתארים את התנ"ך ואפילו את הברית החדשה, בלי לדעת. זה הכל שפיכות דמים. לא צריך להתבייש לא בדבר אלוהים ולא באלוהים ולא באמונה שלנו. לבורא היקום יש לו את הזכות לשפוט את החטא ולשפוט את החוטאים ולשפוט את הבריאה שלו שהושחתה על ידי החטא ולעשות את זה בכל רגע נתון. אלוהים יש לו את הזכות הזאת. וכל דקה שהוא לא עושה את זה, כל דקה שהוא לא שפט ולא מביא את העונש, זה עוד דקה של חסד שלא מגיעה לאף אחד. זה עצם העובדה שאלוהים לא עכשיו, וואו, ממטיר אש משמיים ושורף את ירושלים ואת תל אביב ואת כל המקומות האלה פה, זה חסד אלוהים. זה לא מגיע לנו וזה לא מגיע לאף אחד. וזה גם, החסד הזה גם לא מגיע לאותם יפי נפש שחיים באשליה שאפשר להיות פוליטיקלי קורקט. זה תפיסה, זה קונספט שהוא לא עובד. נקודה שנייה, רק האמונה בישוע המשיח תושיע אנשים. רק האמונה בישוע המשיח תושיע אנשים. לא האמונה בכם. לא האמונה בכם. לכן, העדות שלכם בדיבור ובמעשה חייבת להפנות אנשים לאלוהים ולישוע, לא לקשור אותם אליכם. זה חשוב. מי שרואה אתכם, מי ששומע אתכם, למי שאתם מבשרים, הוא חייב להגיע לישוע, לא אליכם. נכון, כי אורח חיים ללא רבב זה חלק חשוב מהעדות שלנו. נכון, אנחנו צריכים, אמורים לחיות עד כמה שניתן בלי חטא, אוקיי? אבל חשוב שאם אנשים מגיעים לאמונה, אם אתם יש בקרבה שלכם מאמינים חדשים, זה הם צריכים כמה שיותר מהר ללמוד להיות מחוברים לישוע. הם צריכים כמה שיותר מהר להיות עצמאיים בלשלוף או למצוא את הדרך שלהם על בסיס הכתוב. שלא יישארו תלויים בכם. למה? כי אתם עומדים לאכזב אותם. אני עומד לאכזב אותם. מנו כמה פעמים אני זוכר הוא אומר את זה פה בשבתות. אני עומד לאכזב אתכם. אוקיי? אנחנו כולנו עומדים לאכזב את האנשים מסביבנו. יש רק אחד שלא מאכזב. נכון? איך הילדים בקייטנה תמיד אומרים על כל שאלה, מי זה שלא מאכזב אף פעם? ישוע. נכון? וזה אמת. אוקיי, תודה. תודה על הסבלנות ועל ההקשבה. זה היה כבד היום.